הרבה אנשים, אם תשאלו אותם מה ההלכה הרפונה בשולחן ערוך, יכולו להגיד לכם, בוודאי, התגבר כארי לקום בבוקר. אדם צריך לקום בבוקר, התגבר כארי, כך מתחיל שולחן ערוך. מה ההלכה השנייה בשולחן ערוך? השלישית, הרביעית, החמישית, תשיעית, כל הסימן הראשון, במה הוא עוסק? הוא עוסק בזה שאדם צריך להיות כל חייו, כל ימיו, מהבוקר עד הערב, עסוק בציפייה, בתפילה לבית מקדש. באמת, להרבה מאיתנו זה נראה... הלכתה להמשיכה. זה לא אמור למלא את יומי. מה שימלא את יומי זה איך אני קם בבוקר, איך אני מתפלל, איך אני עושה חסד עם חבריי, ודאי דברים חשובים. בית מקדש זה שייך לפעם, או שייך לעתיד, לא להווה שלי. אבל שולחן ערוך אומר לך, לא חביבי, זה שייך להווה שלך, זה צריך למלא את כל הווייתך, כל תפילה אתה אמור להיות שם, כל היום, כל הלילה אתה אמור לדבק את לבך ואת מחשבתך שם. למה? למה התורה כל כך מעריכה בפרטים של המשכן, שבאמת לא רלוונטי לרובנו? לא, לא, אנחנו לא בנינו משכן וגם לא לבנה אותו. בעתיד יבוא משה, יבוא כמה בנאים, יבנו את בית המקדש. למה רלוונטי לי לדעת מה האורך, מה הרוחב, מה זה? אני לא... אדם אחד ידע את זה, כשיגיע הזמן נעשה את זה. שלום, התורה חוזרת על זה, בתרומה, בתצווה, בבק אל, פקודה, ומעריכה בקורבנות. שהכהנים ידעו, מה זה קשור אליי? מה זה חשוב לי בערך המזבח צפונה או דרומה? אומר השולחן הוא חשוב שתהיה מחובר לשם, כי דרך החיבור הזה, הקדוש ברוך הוא, נמצא בתוכך. אתה אמור להיות מודע לנוכחות האלוקית בעולם באמצעות בית מקדש. מי שחושב שהוא מסתכל לשמיים ודרך השמיים מגיע לנוכחות האלוקית, אינו עוד הטועה. אין אפשרות כזאת. אדם לא מתפלל לשמיים ולא לשמש. אדם מתפלל אל אלוקים דרך המקום הזה, דרך העבודה במקום הזה. דרך כל פרטי העבודה במקום הזה, דרכם, דרך ההתבוננות בפרשת תרומה. בפרטי הפרטים של הפרשה אתה יכול להגיע לדבקות האלוקית. המעניין שמי שקלט את הדבר הזה היה גוי אחד בשם ניוטון, מפורסם, פיזיקאי, אולי גדול הפיזיקאים בעולם, שממש מצא הרבה מסודות הבריאה וגילה אותם, וכל המדע העולמי נבנה על הגילויים שלו גם באופטיקה וגם בפיזיקה וגם מבנה הכוכבים ודברים מאוד משמעותיים. הוא הבין שדרך ההתבוננות בפרטים של גודל המשכן אתה מכיר את כל הסודות של הבריאה. אז אנחנו, איך אומרים, אם קודם כל הגוי אומר, אולי גם אנחנו צריכים להיות יותר קשובים, להבין, להתבונן, לראות, ובאמת, כשאדם לומד את הפרשיות האלה, בכל התשומת לב, נפתחים לו הרבה שערים. אין זה כי אם בית אלוהים, וזה, זה, המקום הזה, שער השמיים. יהי רצון שיפתח לנו, גם לקיבול תפילותינו, וגם לקיבול השפע האלוקי, אמן ואמן. Moment of Wisdom. Some brief and life-changing moments. Join us. Subscribe to Moment of Wisdom channels on YouTube, Telegram, Facebook, Instagram, and WhatsApp.